ברן ברוי, שולה גם כן כמחליף. אלה ביקורן. זה שולח פנימה את מימי, הם נמצל, אם יבוא את השואר, יש שעה! שעה של אבי נימי! שעה של אבי נימי! שתי דקות לסיים, מכבי תל אביב אלה לשתיים אחת. עכשיו בשמאל, הדור הזה אחורה, יצחקי, בימי, 1-0 למכבי תל אביב! איזה שער נפלא של ברק יצחקי! והכל מתחיל בדור מיכה שעולה מהספסל ומסדר לאיש הזה, לחלוץ של מכבי תל אביב יצחקי, את השער הראשון העונה של מכבי תל אביב באירופה. אולי עכשיו מיכה... עובר, עדיין מיכה מוציא את זה, איפה מי שם את הרגל? הנה ה-2-0 של מכבי! אלברמן עמוק בתוספת הזמן, וזה כבר היה חייב להיכנס. רגע, איגי בור. בועט פנימה! זאת הייתה הבעיטה הראשונה של מכבי תל אביב למסגרת השער, ואיגי בול חוגג, מכבי תל אביב חוגגת. רגע, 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 כהן!